שלום, הסרטון הבא הוא על אי שוויון ריבועי. בוא נראה את התרגיל. התרגיל הוא 4x בריבוע, מינוס 12x ועוד 9, קטן מ-0. השאלה היא איזה x הם מקיימים את האי שוויון הזה. אז מה אני צריך בשביל לפתור אי שוויון ריבועי? אני צריך למצוא את השורשים. שורשים זה מתי הפרבולה שווה 0. אז בוא נתחיל עם זה. כאן אני מעדיף, במקום טרינום, אני מעדיף לעשות נוסחת שורשים. אז 12... פלוס מינוס שורש של 144, מינוס 4 כפול 9 כפול 4 זה גם 144, לחלק ל-2a זה לחלק ל-8, טוב, זה יוצא לי רק תוצאה אחת, 1.5. חלק שני, אני צריך להסתכל על המקדם של... צריך להסתכל על המקדם של x בריבוע, ולהחליט אם הוא חיובי או שלילי. אז זה מקדם של x בריבוע, כן, אם יש לי ax בריבוע ועוד bx ועוד c, אנחנו מסתכלים על a, ה-a שלנו זה 4, הוא גדול מ-0. אם זה גדול מ-0, זה אומר שהפרבולה שלי מחייכת. אם זה היה קטן מ-0, זה אומר שהפרבולה שלי עצובה. אז עכשיו, אני יכול ללכת ולסרטט את הגרף. עוד פעם, הקווים לא יוצאים מפה ישרים, אז שנייה, טוב, לא משנה, אני לא כזה חייב את זה, אז ככה, יש לי את הנקודה 1.5, והפרבולה שלי מחייכת, אז אם זה חותך רק בנקודה 1.5, אז הקודקוד הוא על הציר. עכשיו אני צריך ללכת חזרה למשוואה ולראות מה ביקשו ממני. ממני ביקשו לבדוק מתי זה קטן מ-0. בואו נסתכל בגרף. מתי הפרבולה שלי קטנה מ-0? התשובה היא בשום נקודה. ב-1.5 היא שווה 0, אבל היא לא קטנה מ-0, ולכן התשובה היא אף x. ופה אנחנו סיימנו. בהצלחה רבה לכם.